וברכה. היום נלמד הלכה מהלכות ברכת הריח. אדם נכנס לתחנת דלק, נכנס לאיזה חנות, נתנו לו מתנה, שקית כזו ניילון, יש בפנים קרטון עם איזה חוט כזה גומי, פותח את זה, תולה את זה על המראה של האוטו ועושה לו ריח מאוד מאוד נעים באוטו. האם הריח הנעים הזה מברכים עליו ברכת הריח או לא? זה עשוי לריח טוב, זה לא עשוי להשיא ריח רע. הם שמים שם חומר בקרטון הזה, ויש ריח נעים מאוד באוטו. אני מריח. האם נברך או לא? על פי מה שאמרנו כמה וכמה פעמים, רבותיי, שיש כללים, אז אפשר לפתור הרבה בעיות מזה. בטכנולוגיה, אקטואליה, כל הדברים החדשים שמתפתחים. ברוך השם. ברכת ריח מברכים רק על ריח שיש לו עיקר ממשי. יש פה נוזל, אני רואה את הבושם, ממשי. יש פה עשבים, ממשי. מברכים. ריח שהוא נמצא פה ואין לו מקור ממשי, שאתה יכול למשש אותו. דוגמה, פשוט הטיז פה ריח של בושם והלך, לקח את הבושם. איזה ריח נעים. אבל אין פה משהו ממשי, כלום. יש לי פה אבקת טבק. יש לה ריח נעים. מה עשו? שמו תמצית. תמצית לא פה, התעדתה כבר, הכל התעדה, ויש פה רק אבקה. הריח הטוב התעדה, נעלם. זה גם כי לא מברכים. זה אחד הסיבות שלא מברכים על טבק, ברכת הריח. אותו דבר פה. נכון, הקרטון הזה, יש בו ריח טוב. אבל החומר ששמו בו, הוא לא ממש יתורא פה בבוסם. התעדה, זה רק ספוג בפנים. מקרה כזה, אין לברך ברכת הריח על הקרטון הזה, עץ קוראים לו. צורה גם של עץ שמפזר ריח טוב באוטו, אין לברך עליו ברכת הריח.